אנחנו היום בוכות, כי המצב הוא מאוד מאוד קשה. רציתי להגיד. ואנחנו משתמשות בנושא הזה, אימא ואבא וככה וככה, אבל את רואה? אבל ברקע אנחנו במחאה. הלהבות. ברקע הלהבות. ברקע אנחנו שומעים את הדיאלוג של חברי הכנסת בינם ובין עצמם. נורא קשה להתקיים נכון באווירה כל כך קשה. אתה מבוהל כל הזמן. כל הזמן אתה מבוהל. זה נורא קשה להתגונן מזה, זה נורא, נורא קשה. אני פעם ראשונה כל כך מפחדת. נכון. לא פחדתי במלחמות ולא במבצעים, אני לא פחדתי אף פעם. נורא. ואני אומרת לך את האמת, אני בוכה וגם את בוכה, לא רק על האמא. אני בוכה ממה שראיתי אתמול. נכון. העיירה בוערת, אני לא, זה הורג אותי. נכון. גם העיירה שלנו יכולה לבור. נכון. מי יגיד שזה לא זה? נכון. ואני רוצה להגיד לך עוד משהו על אמא שלי אחד. אני לא מבינה למה היא מתה לפניי. זה חוצפה שהיא מתה לפניי. אוקיי. באמת. ואת חסכת לה כאב נורא גדול, אם זה היה הפוך, את אומרת לך איזה כאב היה לה. נכון. זה קצת אגואיסטי, מה שאת אומרת. אבל אני חושבת, היא ילדה אותי. נכון? זו התחייבות מאוד גדולה ללדת ילד. נכון. את אחראית עליי, אפילו שאני כבר בת 80 עוד רגע. נכון. אז אני מצפה ממך, אמא, שתחכי שאני אמות, שאני אקסוס. אני רוצה שתחזיקי לי את היד, ושיהיה לי ביטחון שאני יוצאת מן העולם הזה, עם שיר ששרתי שהייתי ילדה,